לא חשב שאי פעם מזרח ירושלים וגדה ושומרון, הכוונה יהודה ושומרון, יהיו בידי ישראל. אבל באמת, אני אומר לכם עם כל הלב, ישבו עלינו ועלינו גבעת הרדאר, מי שהיה שם, מקום גבוה, היה להם כל הנשק שבעולם אתם חושבים, אבל מה קרה? המלחמה התחילה, אז זה מפלא, אנחנו שכבנו שומרים על שדה מוקשים, פתאום הלגיון הירדני ברחו. עם כל הלב, ישבו עלינו ועלינו גבעת הרדאר, מי שהיה שם, מקום גבוה, היה להם כל הנשק שבעולם אתם חושבים, אבל מה קרה? המלחמה התחילה, אז זה מפלא, אנחנו שכבנו שומרים על שדה מוקשים, פתאום הלגיון הירדני ברחו. לא הבנו איך מוצב, איך שאומרים, גדודי של לגיון שיש להם כל הנשק, תולד ב-05, ב-0, לא יודע מה, פתאום עושים ובורחים. אף אחד לא יודע. אלוהים נתן לך במתנה,